נכון לג' טבת תשע"ה, מסכת מועד קטן, דף ה' עמוד ב'. אנחנו בסוגיה בעניין ציון על מקומות טומאה, ואולי מה שנעשה רק נחזור על התחלת הסוגיה במרוסה. אנחנו נתנו את זה בשבוע שעבר, אבל רק כאילו שיהיה לנו את סורת השמועה. אז זה מתחיל בתנור הבנן, כן? בהתחלת העמוד, אז כן, תנור הבנן הם מסיינים. אז אנחנו נעבור על התנור הבנן, כדי מכיוון שעברו שבועיים ואולי אנחנו לא כל כך בעניינים. אז תנור הבנן, אז זה ההקדמה של הסוגיה. הסוגיה יש בה תנור הבנן, ואתם יודעים רוב הסוגיות הן דנות במשניות, נכון? אז הסוגיה הזאת תדון בתנור הבנן, מובן? סוגיה מעניינת, כלומר לא נדון בדבר, במילה במשנה, אלא מכיוון שהמשנה הביאה את העניין של סיון כברות, אז אנחנו מביאים פה את התנור הבנן שמביא את כל הדינים של סיון כברות. ואחר כך הסוגיה שלנו תעסוק בתנור הבנן, מובן? בברייתא עצמה, זו הסוגיה שלנו. אז זו סוגיה שמבוססת על התנור הבא שאנחנו עכשיו נקרא. אז דבר ראשון, תנור הבנן שיש בה שלושה חלקים. חלק ראשון, על איזה סוג טומאה מציינים. חלק שני, האם יש הבדל בין ספקות וודאות. חלק שלישי, ואיך אנחנו מעמידים את הסיון. זה התנור הבנן. עכשיו שאנחנו יודעים את סורת התנור הבנן, נקרא תנור הבנן. אין מסיינים על כזית מן המת. אמרנו, עכשיו נדון במה? סוגי טומאה שמסיינים או לא מסיינים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה ברוך. אוקיי. אז דבר ראשון, אין מסיינים על כזית מן המת. אנחנו הסברנו בשבוע שעבר שזה קשה, למה לא מסיינים על כזית מן המת, כשבאמת המאהיל, על כזית מן המת מטמא באוהל. אנחנו נראה את התשובה. ולא על עצם כסעורה. עצם כסעורה לא צריכים לסיין, נשמענו, מכיוון שהעצם כסעורה לא מטמא באוהל. כלומר, אדם שמאהיל בגופו על עצם כסעורה לא נטמא. אז אין סיבה לעשות ציון. ולא על דבר שאין לו מטמא באוהל. אמרנו כגון שרס, נגיד שיש שרס מת או שיש נבלה, לא צריכים לסיין. למה? זה לא מטמא באוהל. המאהיל על הנבלה לא נטמע, אז אין צורך בסיון. מובן? טוב, אנחנו עדיין ברשע של הברייתא, איזה סוג טומאות מסיינים או לא מסיינים. אבל מסיינים על השדרה, שדרה מסיינים, ועל גולגולת, גולגולת מסיינים. למה? מכיוון שניכר מהשדרה שזה אדם, אז מסיינים. מכיוון שניכר מהגולגולת שזה אדם, אז מסיינים. כיוצא בו, יש עוד דין. מה חלק מהשדרה? לא. זה חלק שלא ניכר, על השדרה ועל הגולגולת, לא. ועל רוב בניינו של מת. רוב בניינו של מת, אמרנו שלא רוב העצמות במספר, אבל רוב העצמות בגודל. כגון הגמלה אומרת, אם יש שני שוקיים וירך אחד, זה נחשב לרוב בניינו, מכיוון שניכר שזה אדם. העצם של הירך היא העצם הכי ארוכה בגוף. כן, כן. ועל רוב מניינו, והירך זה מה שקוראים באנגלית Femur. The thigh, the femur, and right, the femur, יפה, טוב. ועל רוב מניינו של מת. אז על כל הדברים האלו צריכים לשים סיון, כדי שאנשים ידעו לא להתקרב, בגלל שכל הדברים האלה מטמאים טומאת אוהל. טוב, זה החלק הראשון של התנור הבנן. החלק השני של התנור הבנן זה לא עוסק בסוגי הטומאה, זה כבר עשינו, אלא זה עוסק בנושא של ודאות לעומת ספקות.
ואין מסיינים על הוודאות, אבל מסיינים על הספק הזה שאנחנו צריכים לציין. זה לא דבר שידוע לכל העולם כולו, זה לא צריכים לסיים. כולם יודעים שלמשל במקום זה קבור מת, לא צריכים לסיים. אבל מסיינים עלווים שלא ידועים לכולם, על זה יש חל הדין של סיום, כן? אז נגיד שיש פה בית קבלו וכולם יודעים שהשביל הזה מוליך לבית קבלו, אז לא צריכים לציין אם כולם יודעים. אבל נגיד שיש פה שדרה או גולגולת ולא יודעים, לא ידוע, על זה כן צריכים לציין. טוב, המשך. זה החלק האמצעי של התנור הבנן. עכשיו נביא כמה דוגמאות לספקות, ואלו הן הספקות: שכחות ופרעות ואת הפערה. זה שלושה סוגי ספקות. דבר ראשון שכחות, דבר שני פרעות, דבר שלישי ואת הפרס. ואת הפרס זה שדה שנגבל במת, ושאדם חלש את השדה בכל זאת, ועכשיו ואת הפרס מלשון שהעצמות של המת נפרסו, כן, נפרס, יפה, שהעצמות הן פרוסות על גבי השדה, אז זה ואת הפרס, מלשון שזה פזורות. כן, פזורות, אז פרוס כאילו, כן. כאדם שפורס מפה על השולחן, כן? בית הפרס. זה החלק האמצעי של התנור הבנן. החלק האחרון של התנור הבנן, איפה שמים את הסיון, כן? ואין מעמידים סיון על הטומאה שלא להפסיד את הטהרות. והם מרחיקים סיון ממקום טומאה שלא להפסיד את דרסיסי. אז יש פה שני דברים שמושכים. מצד אחד, לא שמים את הסיון ממש על הטומאה, שעד שאדם מגיע לטומאה הוא כבר טמא, והוא רואה מה כתוב שם, מתקרב, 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 מגיע, העומד במקום זה הוא כבר טמא. לא, זה לא עוזר, נכון? אלא צריכים לשים את זה קצת מבחוץ כדי שהוא לא עוזר, אבל גם לא עושים את זה מדי רחוק. למה עושים את זה מדי רחוק? מה קורה? אז מפסידים את ארץ ישראל, ואסור להפסיד את ארץ ישראל, כן? אז אסור להפסיד את ארץ ישראל. אני שאלתי את השאלה לפני שבוע, האם מותר להחזיר חלקים של ארץ ישראל לאויבים שרוצים להשמיד ולבד את היהודים מנעם ועד זקן? זו שאלה יותר מדי קשה בשבילי לחשוב עליה, אז אני לא אחשוב עליה. נמשיך. זה סוף זה כלומר מבחינה הלכתית. אני לא מדבר פוליטיקה, כידוע לכם, אני מדבר רק בנושא ההלכתי. הפוליטיקה נשאיר לפוליטיקאים. טוב, זה סוף התנור ולבנן, נכון? עכשיו אנחנו בחלק הראשון של הסוגיה. הקדשובה זה סוגיה שעוסקת בתנור לבנן שעכשיו קראנו. אז בחלק הראשון של הסוגיה אנחנו נראה שלושה חלקים שכל חלק מטרתה היא לבאר משהו בתנור לבנן או להסיר איזו סתירה פוטנציאלית ממקור אחר. כלומר, זה בעצם מבאר את התנור הבנן בצורה שאנחנו מבינים את התנור הבנן ואין כבר סתירות. אז הדבר, אז כמה חלקים בחלק הראשון? שלושה תת חלקים. דבר ראשון, עכשיו אנחנו בתת חלק הראשון, האם כזית מהמת מטמא או לא מטמא. איך התחלנו את התנור הבנן? הדבר הראשון, אין מסיינים על כזית מן המת. אז אם אתה אדם רגיל קורא את זה, מה הוא אומר? הוא אומר רק שאין מסיינים על כזית של המת, כנראה שכזית מן המת לא מטמא, ופיך לא צריכים לציין, אבל זה לא נכון. כזית מן המת מטמא באוהל. אז עכשיו אנחנו, זה התת חלק א', יעסוק בדבר הזה. וכזית מן המת לא מטמא, זה נכון שכזית מן המת זה לא מטמא? באוהל, נכון? וכזית מן המת, תנקיו. וכזית מן המת לא מטמא באוהל, זה נכון? זה לא נכון. ולמין הוא, בכתבי יד כתוב ולמין הוא. כלומר, יש פה סתירה מברייתא אחרת, ולמין הוא. אלו שמטמאים באוהל, יש פה רשימה של דברים שמטמאים באוהל, ברשימה, מה נמצא ברשימה? כזית מן המת. אז רק שנייה, אז אם כזית מן המת זה מטמא באוהל, הייתי אומר שראוי שנסיין כזית מן המת כדי שאדם לא יאהיל על אותו כזית, נכון? אז רפפה הוא זה ברייתא שכנראה
נערכה בישיבת רב פפה, כשרב פפה היה ראש ישיבה בנערש, הברייתא, הסוגיה הזאת נערכה, ושאתם תראו שרב פפה יש פה בסוגיה, יהיו פה שלושה קושיות, סתירות לכאורה, ורב פפה הוא זה שמתרס את הסתירות, מובן? אז עכשיו רב פפה יגיד כך, אמר רב פפה, אחר בחזאי מסומסם הסכינה דסוף סוף, מחסר, חסר, אומר רב פפה, במה מדובר פה? מדובר פה בדיוק, בדיוק, בדיוק כזית. עכשיו מה קורה? אם יש פה בדיוק כזית, פירושו של דבר שכעבור חודש, חודשיים, לא יודע, שנה, יהיה קצת פחות מכזית, נכון? עכשיו, ברגע שזה פחות מכזית, זה כבר לא מתאמה. אם זה כבר לא מתאמה, אז למה אתה שם שם סיון? למה ברגע שאתה שם סיון, זה תאמה לעולם? וזה לא ראוי לתאמה לעולם, זה רק לזמנה, לשעתה. אז אומר, זה סוף סוף מחסר חסר. יגיע הנקודה בזמן, וזה נקודה קרובה שכבר לא מתאמה. אז אומרים בצורה רטורית, מותר, ישרפו עליו, ועכשיו אני קורא לפי הכתבי יד, שוב פעם, מותר ישרפו עליו טהרות לעולם? מה? זה, לעולם צריכים לטמא את המקום הזה? כל מי שעכשיו בא למקום הזה, יש בו פה תרומה, שורפים את התרומה, אחרי 10 שנים שורפים את התרומה, אחרי 100 שנים שורפים את התרומה. למה אתם שורפים את התרומה? אבל יש שם סיון. אז הוא אומר, לא לשים את הסיום. כעבור כמה חודשים זה כבר לא יהיה מתמת. מובן? אוקיי. זה סוף תת חלק א'. מתת חלק א' אנחנו לומדים שכוונת התנון הבנן, שלא צריכים לסיין על כזית מן המת, זה כזית בדיוק. אבל נגיד שיש יותר מכזית, אז מסיינים. מובן? טוב. תת חלק ב'. הלכה למעשה זה אפשרי? מי ייקח אחריות על הגרם? החכם. החכם הזה, כלומר מי שהוא נמצא בעיר, הוא צריך להחליט אם לשים סיון או לא לשים סיון. זה, אז זה הבית דין, מחליטים מה לעשות, כן? אוקיי, התת חלק ב' יבאר מה זה, אנחנו אמרנו שבתנון ובנן אמרנו שהספקות, מהם הספקות? אמרנו השכחות והפרעות ובית הפרס. בית הפרס אני הסברתי לכם, כלומר לא צריכים לסיים בית הפרס. שדה שנחרש, שהיה בכבד, ושנחרש, לא צריכים לשים שם סיון. למה? זה ספקות, לא מסיינים על הספקות. מה עוד? שכחות, שכחות זה סוג של ספק, לא מסיינים. פרעות זה סוג של ספק, לא מסיינים. אז עכשיו אנחנו נשאר, בתת חלק ב', מה זה שכחות ומה זה פרעות? ואלו הן הספקות, שכחות ופרעות. אלו שכחות אילן המסך על הארץ. מה זה השכחות? למשל יש אילן, והאילן זה עושה שכח, ועכשיו אתה נמצא מתחת לאילן, מתחת לשכח של האילן, ויש שם טומאה, אז זה טומאת אוהל, כן? אז ספק אם למשל יש בצד השני יש טומאה באיזשהו מקום תחת האילן ולא יודע בדיוק איפה, אז זה סוג של ספק, שכחות. אתה הולך תחת הענף שיש שם הטומאה, או אתה הולך תחת ענף אחר שאין שם הטומאה. שכחות, לא צריכים לסיים. אילן המסך על הארץ. פרעות, אלו אבנים, פרועות היוצאות מן הגדר. לפעמים יש הרבה אבנים שיוצאות מן הגדר. אז נגיד שתחת אבן אחד, בליטה, כן, בליטה, אז תחת בליטה אחת יש טומאה. לא ידעו בדיוק איפה, לא צריכים לסור את הכל, זה ספק, לא מסיינים. אבל מה זה לא יודע? ואם יודעים? לא, אם יודעים, אז כן מסיינים. כן, נכון, כן. אם יש כלומר ידוע שזה המקום, הטומאה, אז כן, מסיינים. אבל אם לא יודעים, אז לא יודעים, זה משהו אחר. כן. אני קורא שוב פעם את הברייתא, רק שתשמעו. ואין מסיינים על הוודאות, אבל מסיינים על הספקות. אז אמרנו בברייתא, שאם זה מקום שכולם יודעים, לא צריכים לעשות, לא צריכים לשים שם סיון. אם זה מקום שלא יודעים, כלומר זה דבר שלא ידוע, צריכים לעשות שם סיון. אז למשל נגיד מה קרה פה, נגיד למשל שהעץ גדל. במשך הזמן, עכשיו זה עבר, ומי שעומד תחת העץ עכשיו, נטמא.
זה דבר פחות ידוע, מובן? אז רק אני רוצה לחזור על מה שאמרתי. יש הבדל בין ודאות שזה דבר ידוע, וספקות שזה דבר לא ידוע. ודאות שזה דבר ידוע לא צריך לסיים. ספקות צריכים לסיים. אני חושב שטעיתי בלשוני, ויכול להיות, אמרת, אני חושב שלפני 5 דקות אמרתי לא לציין על הספקות. כמובן, מה שכתוב זה שמסיינים על הספקות, נכון? אין מסיינים על הוודאות, אבל מסיינים על הספקות. אז למשל, אדם עכשיו נמצא תחת אילן. אז עכשיו אתם יכולים לתאר לעצמכם שהאילן גדל. עכשיו, האם זה כבר עומד במצב שיש עכשיו טומאה תחת הסל? עכשיו יש, למשל, מקודם לא היה, זה סוג סל שפק. אם יש, אז בא החכם, הוא עכשיו מודד, רואה שלמשל הענפים של האילן גדלו ועכשיו הם מסחיחים במקום טומאה. פירושו שמי שעומד תחת האילן עכשיו הוא נטמע. אז צריך לסיין, זה ספקות. כיוצא בו בליטות שיוצאות מהגדר. אותו דבר. אז למשל יש פה בליטה, יש פה עוד בליטה, יש פה עוד בליטה. אז לא יודע בדיוק איפה המת. אז הוא צריך לציין, שאנשים ידעו. שידעו שפה יש בליטה. למשל, לא היה בליטה מקודם. היה, לא יודע, רעש. Earthquake. אז הוא קצת נפל, חלק ככה, חלק ככה. אז צריכים לסיין. בכל הדברים האלה צריכים לסיין. אם זה בספקות מציינים. טוב. סליחה על הטעות בלשון. טוב. נמשיך. בית הפרס, כל החלק הזה סקר. אוקיי. עכשיו, אז זה סוף, זה תת חלק ב'. תת חלק ב' בא לבאר מה זה שכחות. תת חלק ב' בא לבאר מה זה פרעות. טוב, יפה. עכשיו תת חלק ג' יעסוק בסתירה לכאורה. הסתירה היא ככה, אמרנו שבית הפרס צריכים לסיין או צריכים לסיין, מה הדין? בית הפרס, ואלו נספקות, צריכות וראות ובית הפרס, יוצא שבית הפרס צריכים לסיין, נכון? אז ככה. ובית הפרס, מי מתמה באוהל? אז הגמרא שואלת על זה. למה צריכים לסיין בית הפרס? הלא יש בכלל דבר אבסורד פה. מה הסיבה שבכלל צריכים, מה הטעם שבכלל צריכים לסיין? אנחנו צריכים לציין דברים שחוששים שמאדם יאהיל, ומכיוון שהוא מאהיל, הוא נטמע, נכון? אתם מסכימים? פירושו של דבר, שאם דבר, אם יש פה טומאה שאין בה טומאת אוהל, אין סיבה לשים סיון, בגלל שמה העניין? אז אומרים ככה, בית הפרס אמרת צריכים לציין, אבל בית הפרס בכלל לא מתמה באוהל, אז למה צריכים לציין? אז זו השאלה. אז עכשיו, ובית הפרס, מי מתמה באוהל? לא, יש דין שבית הפרס לא מתמה באוהל. ואמר יהודה מה שמואל, במפורש. מרפח אדם בית הפרס והולך, זה הדין, שאדם צריך להקריב קורבן פסח, באמצע השדה יש שם בית הפרס, מה הוא עושה? הלא, כל החשש בבית הפרס, שיש שם אסמות שפזורות על גבי הקרקע השדה, כן? אז הוא יכול ככה. מנפח, רואה, פה אין עצם, דורך. מנפעות, וככה עובר את בית הפרס. אבל רק שנייה. אבל אם בית הפרס מתמה בתומת אוהל, כלומר, אם המאהיל על בית הפרס נטמע, אז איך זה עוזר? איך מנפח אדם בית הפרס והולך? אז התשובה היא פשוטה. שאין דין של תומת אוהל בבית הפרס. אם אין דין של תומת אוהל בבית הפרס, אז למה הצלחנו לשים שם סיון? טוב, נמשיך. זה השאלה. שוב פעם, ואמר רבי יהודה אמר שמואל מנפח אדם בבית הפרס והולך. ורבי יהודה מי שמדעו לאמר, עוד דין דומה, בית הפרס שנידש טהור, יותר מזה, עוד קולה, שאם אדם רואה למשל שחברו ניפח והלך, ועוד אדם ניפח והלך, עכשיו יש שם שביל, יכול ללכת על השביל. אבל שנייה, מה עם מאהיל? אין בעיה של מאהיל. אבל אם אין בעיה של מאהיל, אז למה, לא צריכים, למה צריכים ציון? אז לא צריכים ציון. אז זה השאלה, מובן? מי ייתן את התשובה לשאלה? רפפה. זה שוב פעם, זה סוגיה שנערכה בישיבת רפפה בנרש. נרש זה עיר
קרובה לפומדיטה. טוב, אמר פאפה, לקשיא. כאן מסדר שעבד בקבר, כאן מסדר שנחרש בקבר. אז הוא אומר ככה, לא. הדבר פשוט, יש כמה סוגי בית הפרס. יש מה שקוראים בית הפרס, שזה שדה שנאבד בקבר. יש מה שקוראים בית הפרס, שזה שדה שנחרש בקבר. מה שאני קראתי בית הפרס, שאמרנו שאדם חרש בשדה, ועל ידי שחרש הוא פיזר את העצמות בכל המקומות, זה שדה שנחרש בקבר. ודין שדה שנחרש בקבר זה קל, זה לא טומאה ודאית, זה טומאה מספק, אולי, אולי יש, אולי אין. אז חכמים גזרו טומאה, למשל עפר, עפר בית הפרס, הנוגע בעפר בית הפרס, טמא. זה טומאה דרבנן, זה לא טומאה דאורייתא, לא יכול להיות שבאותו עפר אין עצם, נכון? אבל חכמים גזרו, אז גזרו טומאה לבית הפרס, בסדר. זה סוג אחד של בית הפרס. על בית הפרס הזה אמרנו שהמאהיל על אותו בית הפרס הוא לא נטמא. גזרו טומאת מגע, גזרו טומאת מסע, לא גזרו טומאת אוהל על בית הפרס. טוב, בסדר, זה טומאה קלה, אבל יש עוד סוג של בית הפרס. יש סוג של בית הפרס שזה שדה שעבד בקבר. מה זה שדה שעבד בקבר? לא נחרש. אלא היה ידוע שבאותה שדה היה קבור שם האדם, ופשוט לא יודעים איפה האדם קבור, שכחו. אז זה לא, זה כבר לא דבר קל. יש פה ודאי טומאה, יש פה טומאה דאורייתא, זה לא נתפזרה ולא זה, אלא יש פה מקום ממש טמא, ואנחנו לא יודעים איפה המקום הזה. עכשיו, זה השדה שעבד בקבר, זה מטמא באוהל, כלומר המאהיל על גבי שדה שעבד בקבר זה טמא, דינו הוא שהוא נטמא. אז כשהברייתא שלנו, כשהתנון הבנן שלנו אמרה שצריכים לסגן בבית הפרס, הכוונה היא לשדה שנאבד בקבר, ששדה שנאבד בקבר המאהיל עליה נטמא. אבל נכון הדבר ששדה שנחרש בקבר, זה לא צריך ציון, וששם המאהיל לא נטמא. אז יש שני סוגי בית הפרס. איפה מציינים, אם במקרה שעבד הקבר, זה גדול גדול, ויודעים שיש איזשהו מקום קבוע. בכניסה לשדה, לא, אז הם צריכים להזהיר, מסביב לשדה, לשים ציון מסביב לשדה, לא להיכנס לכהנים, לא ייכנסו לשדה. בכל השדה, כן, כן. משהו ענק. כן, נכון, כלומר, הספק, ככל עוד שיש שם ספק באותה שדה, עכשיו יכול להיות שיגידו לא, אנחנו יודעים מה היה בחלק הדרומי, בחלק הצפוני, בחלק זה, אבל כל עוד שלא ידוע איפה בשדה נקבע, כל השדה, יש לו דין של בית הפרס, ויש לו דין של שדה שנאבד בקבר. בשדה שנאבד בקבר, טומאתה, טומאה חמורה. דהיינו, טמא במאהיל. ולפיכך מציינים, לא להיכנס לשדה. כן, לא להיכנס, אסור להיכנס לשדה. טוב. איך יודעים מה ההגדרה של שדה? לא, זה ברור. למשל, אדם שעושה בייקינג, עושה קצת בייק ריידינג, כפי שאני עושה פה, מחוץ לענן, בשדות בפרדסים, לפעמים באמת רואים את השדות, זה קל. רואים, זה מקום, למשל, פתאום יש קורנפילד, אז רואים, זה מוגדר, בדרך כלל יש איזה גדר, או זה יכול להיות גדר טבעי, אז פתאום נכנסים למקום של שדה, בדרך כלל יש תלמים, אז אתה רואה תלם ועוד תלם ועוד תלם, זה שדה, זה לא, הולכים מסביב לשדות, זה קל מאוד, כל השבילים הולכים מסביב לשדות, לא נכנסים לתוך השדות, השבילים האלו. הלא, אנחנו מדברים על אדם שרוצה להגיע ממקום למקום, אז יש פה שדות, אז שבילים כל הזמן הולכים מבחוץ, אז לפעמים יש איזה שביל שנכנס לתוך השדה, זה גם נכון, אבל אדם יודע, הוא בשדה, הוא רוצה כבר לצאת, אבל בתוך השדה זה לא נוח ללכת, יש כל מיני צמחייה וזה, הוא רוצה להיות במקום של השביל. כן. אוקיי. טוב, אז זה סוף. אמרנו, חלק א' של הסוגיה באה לבאר את התנור הבנן, ועכשיו אנחנו יודעים את התנור הבנן, אנחנו מבינים טוב את התנור הבנן. התנור הבנן, דבר ראשון,
בכזית מן המת לא צריכים לציין אם זה כזית מצומצם. אבל אם זה לא כזית מצומצם צריכים לציין. דבר שני, מה הם הספקות שצריכים לציין? אבל אם בולטות מהגדר, או למשל הענף של העת גדל עוד ועוד, עכשיו זה כבר צריכים לציין. ודבר אחרון, כשאמרנו בתנור הבנן שבית הפרס צריכים לציין, הכוונה היא לא לבית הפרס שדה שנחרש בקבר, אלא לשדה שנאבד בקבר. אז זה החלק הראשון של הסוגיה, בא לבאר את התנור, ועכשיו אנחנו מבינים את התנור הבנן. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק ב', אנחנו בחלק ב' נעיין בדין של בית הפרס. צריכים להבין את הדין יותר. אז עכשיו חלק ב'. אגב, כמה תת חלקים יש בחלק ב'? שלושה תת חלקים, יפה. טוב, בסדר. בשדה שנאבד, זה לא שנחרש. שוב פעם, אני לא חס ושלום, אני לא שולח את ידי בגמרא, חלילה. אתם יודעים שאני מסתכל על הכתבי יד, ועל פי הכתבי יד אני יכול לשחזר את הדברים על פי שיטת הגאוני והרמב״ם. אגב, היה רב גדול חשוב מאוד, פרופסור סול ליברמן, יש אומרים שהוא היה אחד מהבקיאים בתלמוד של כל הדור שלנו, יש אומרים שהוא היה בקיא בכל הדורות. הוא כתב גם כן תוספתא כפשוטה, והוא גם כן מעיין בכל הכתבי יד ומבאר את התוספתא ומבאר את הדברים. אז זה חשוב כשלומדים את הטקסטים האלה להשתדל קצת לעסוק בכתבי יד, שלמשל אני לא מבין מה זה, מה כתוב בגמרא פה, על פי מה שכתוב פה אני מביא על פי הכתבי יד. בכל אופן, ושדה שנאבד בקבר ואת הפרס קרלה, אז עכשיו שואלים שאלה, האם זה נכון, אתה למשל, אנחנו אמרנו שבית הפרס זה שדה שנחרש בקבר, זה דבר ידוע, זה משנה מבוערת, זה לא סוד. אחר כך אמרנו, אבל התנור הבנן שלנו, כשהיא אמנה בית הפרס, הכוונה לא בית הפרס הרגיל, שדה שנחרש בקבר, שכולם יודעים עליה, אלא הכוונה זה שדה שנאבד בקבר. אז על זה הגמרא שואלת שאלה, האם באמת זה נכון לומר ששדה שנאבד בקבר זה בית הפרס? איפה ראינו את הדבר הזה? השופע, בשדה שנאבד בקבר בית הפרס כאלה? אז הגמרא אומרת כן, אם משנה מפורשת, והתנאם, כתוב במשנה ככה, שלושה בית הפרסות הן. יש שלושה סוגי בית הפרסות, ואלו הן. שדה שנאבד בקבר, מה כתוב? שדה שנאבד בקבר, במפורש. ושדה שנחרש בקבר, זה בית הפרס, ידוע לכולם שקוראים לזה בית הפרס, מכיוון שהיה הכל פרוס או מפוזר על גבי השדה. ושדה בוכים, לשלושה אלו קוראים בית הפרס, ולפיכך, כשהתנור הבנן שלנו אמרה בית הפרס, נכון לומר שהכוונה היא לשדה שנאבד בקבר, בגלל שהמשנה גם כן מגדירה את זה בית הפרס. מובן? טוב. תת חלק ראשון. אז עכשיו אנחנו יודעים שאכן אמת הדבר לשדה שנאבד בקבר, קבר, לזה קוראים בית הפרס, גם כן. תת חלק ב', מה זה שדה בוכים? זה הסוג השלישי של בית הפרס. ושדה בוכים, מה שדה בוכים? מה זה השדה בוכים? אמר רבי יהושע בר אבא משמד עולה, שדה שמפטירים במתים. מחוץ לבית הקברות הם מקום שהיו יושבים ובוכים ו... בבית המספד. נכון. שגם מחשב. כן, כן. כאילו, וזה לא היה מקום שקוברים שם, אלא קצת מחוץ. טוב. אז לזה קוראים בית הפרס, לאותו מקום יש לזה דין בית הפרס. למה? אז זה היה, כמעט שהיה טעמה מים. אמר אבי מי משום ייאוש, אמר אבי מי משום ייאוש בעלים נגעו בה, בגלל שלפעמים בעת הרדיפות, כשהרומאים לא היו זה בימי אדריאנוס, עם מחשמו,
בימי השמד, כן? רבי עקיבא, בר כוכבא, בימי ביתר, כשביתר נפלה, כן? וכל הזמן הזה. לא היו נותנים לקבור את המתים. אז לפעמים אדם למשל מגיע לבית הקברות, לא מספיק להגיע, אבל מגיע לאותו מקום, אז בורח, פתאום רואים אותו. אז היה קורה שייאוש בעלים. זה היה ייאוש בעלים, הכוונה היא שנתייאשו מלקבור את המת, בגלל שהגיעו לשם, אבל לא הגיעו עד בית הקברות. אז משום ייאוש בעלים נגעו בה. טוב. זה לא מתאמן. לא, אז זה הכוונה. אז אמרו, כתוב במשנה, שלושה בית הפרסות הם אחד מהשלושה, זה שדה בוכים, ויש לשדה בוכים דין משלו. טוב, אז עכשיו, טוב, תת חלק בית אמרנו, תת חלק גימה. אנחנו עכשיו נעסוק בשדה של נחרש בקבר, האם צריך סיון או לא צריך סיון. בשדה של נחרש בקבר, לבעי סיון, מה אמרנו? אמרנו שהתנו לבנן שלנו שאמר שדה בית הפרס צריך סיון, הכוונה היא לשדה שנאבא בקבר, ואילו שדה שנחרש בקבר לא בעי סיון. למה אומרים ששדה שנחרש בקבר לא בעי סיון? אתם זוכרים שרב יהודה ברמה אמר שאם נידש מותר כבר לעבור, ואתם זוכרים שרב יהודה בשם שהוא אמר שלמשל אדם מקריב קורבן פסח הולך בתוך בית הפרס מנפח והולך, מנפח והולך, אתם זוכרים? אבל אלו הם אמוראים. אבל אם נבדוק במקורות התנאיים, לכאורה משמע שלא, שזה כן מטמא באוהל. עכשיו אנחנו נדון בשאלה הזאת. האם שיטת רב יהודה בשם שמואל, זו שיטה איתנה, שיש לסמוך עליה או לא? עכשיו. איך בודקים אם יש לסמוך עליה או לא? ברגע, זהו, זה חכמי הישיבה. הכירו את המקורות התנאיים ובדקו את דברי שמואל לאור המקורות התנאיים. הנה יש ברגע. והתניה, מסע שדה מסוימת. טוב, אדם עכשיו מגיע לשדה. בשדה, am I in the right place? Right, I skipped the word. בשדה שנחרש בקבר, לבעי סיון, זה נכון לומר, כפי שיטת שמואל, כן? ששדה שנחרש בקבר, בית הפרס, לא צריך סיון? למה? והתניה, כתוב במפורש בברת הקפה. מסע שדה מסוינת. עכשיו הוא מגיע לשדה, והוא יש עכשיו סיון מבחוץ. סיון, רואה, סיון. טוב, הבעלה הייתה ממשיכה, ואין ידוע מה טיבה. עכשיו, הבעלה אומרת ככה, האדם הזה הוא לא יודע למה שמו את הסיון מחוץ לשדה. הכוונה היא, הוא רוצה לדעת, האם זה שדה בית הפרס, שדה שנאבד בקבר, או האם זה שדה בית הפרס, שדה שנחרש בקבר. הוא רואה סיון, והוא יודע שזה בית הפרס, ולא יודע איזה סוג בית הפרס, שדה שנחרש בקבר או שדה שנאבד בקבר. עכשיו זה סתירה מוחלטת לעומת דברי שמואל, ששמואל אמר שאם זה שדה בית הפרס, שדה שנחרש בקבר, לא צריך ציון, בגלל שבכלל הוא יכול להיכנס לשם, הוא פשוט צריך להיזהר שאיפה שהוא דורך אין שם עצמות. אבל פה לפי הברייתא כתוב שצריך ציון. למה? יש שם ציון, הוא פשוט לא יודע אם הסיון זה שדה שנחרש או שדה שנאבד, כן? טוב? עוד פעם. והתניה, מסע שדה מסוינת, ואין ידוע מה טיבה, הוא לא יודע מה טיבה של אותה שדה. האם היא שדה בית הפרס, שדה שנחרש? או שדה בית הפרס, שדה שנאבד? הוא לא יודע. טוב. יש באילנות, ידוע שנחרש בקבר. אין באילנות, ידוע שעבד בקבר, אז ככה אומרים, זה הסימן, זה ככה. תסתכל על השדה. אם תמצא אילנות בשדה, פירושו של דבר, זה שדה שנחרש בקבר. אבל רק שנייה. אבל אמרנו שלפי שיטת שמואל, זה שדה שנחרש בקבר, לא צריך ציון, לכאורה בגלל שהוא יכול לעבור בתוכה.
אבל פה אנחנו רואים שעדיין צריך ציון, כן? שוב פעם, אין ידוע מה טיבה. אז אומרים, יש באילנות ידוע שנחלש בקבר, אין באילנות ידוע שעבד בקבר. עכשיו אני אסביר את הדין הזה. יש הבדלים בין שדה בית הפרס, שדה שנחלש בקבר, ושדה בית הפרס, שדה שנעבד בקבר. אחד מההבדלים זה ככה. הלא שדה בית הפרס, שדה שנחלש בקבר, למה אנחנו חוששים? הטומאה שאנחנו חוששים לה היא מלמעלה, נכון? כשאדם חרש את השדה, העצמות עכשיו מפוזרות בכל השדה, נכון? ולפיכך, לפי הדין מותר, מותר לנטוע שם אפילו אילנות. שהשורשים של האילנות יורדות למטה, שירדו למטה, אין שם קבר קבור, הקבר כבר נעלם, כן? אז מותר לנטוע שם אילנות. אבל אם זה שדה שנאבד בקבר, לפי הדין אסור לנטוע שם אילנות. המקום שנוטע באילן, זה מקום שהקבר שם, יוצא שהשורשים יורדים למטה ונוגעים בקבר, ועכשיו הכל טמא. אז עכשיו הברייתא אומרת ככה, אדם... עץ מטמא? כן, כן, כן. כלומר, מכיוון שזה מאהיל על גבי הקבר. רק אם השורש נוגע בקבר, אנחנו לא יכולים לדעת אם השורש... לא, גם אם לא נוגע, זה במקום הקבר. זה במקום הקבר. למשל, אתן לך דוגמה. נגיד שיש גוף מת. אדם עכשיו לא נוגע בגוף, אבל הוא לוקח אוהל והוא שם את האוהל על גבי הגוף, האוהל טמא. לא רק מי שנכנס בו, האוהל פיזי, האוהל עצמו. האוהל הוא טמא. נכון, האוהל עצמו יש לו דין של טומאה. מובן, אם עכשיו נוגע תרומה, נגיד שתרומה נוגעת באוהל, לא לקחו את האוהל והסירו אותה, אבל לא מאהילה. ועכשיו בת תרומה נוגעת באותו אוהל שהאהיל על המת, האוהל טמא. עדיין אוהל טמא. נכון, אז העץ הזה זה כמו אותו אוהל, זה מאהיל על הקבר. לא אמרתי אם הוא מאהיל על הקבר. אם הוא נמצא במרחק מסוים מהקבר, שהוא בוודאות, הענבים שלו לא מגיעים, אבל אנחנו לא יודעים אם השורשים עלולים לגוע בקבר, כן או לא. כן, עלולים לגוע. כן. אבל נגיד העץ עצמו נמצא די רחוק מהקבר. לא, אז אין פה ספק, אין פה זה. זה רק, אני אדייק. אתה, חשבתי שאתה שואל משהו אחר. דבר ראשון, אילן שמאהיל על הקבר, טמא, אבל פה אנחנו מדברים על טומאה מתחת לאדמה, ויש כלל שאם זה יותר משלושה טפחים מתחת לאדמה, אז זה לא מטמא. אלא שהחשש פה זה שמהשורשים יגרו בקבר. עכשיו אני אפתח ואנחנו נקרא את לשון הרמב״ם ותשמעו את לשון הרמב״ם לדבר בענייננו. כן. פרק יוד על החיות. טוב. וואו. Is it 938? No, it's not 13. Oh. Okay. Masa... no. This is not what I want. Just one second. This is not what I want. I want something else. I think it's Perek Shemini Alech Aleph. Yes. Yes, good. Sadeh she... Okay. Okay. Okay, תשימו לב. שדה שעבד בקבר, כן? שדה שעבד, לא נחלש, עבד. הפעלה מטמא במגע ומסע, כפי שהסברנו. טוב. וכל השדה כולה, המאהיל עליה נטמא. עכשיו יש שדה, זה גזרת חכמים, שכל המאהיל בשדה שנאבד בקבר, אתם זוכרים, אמרנו מה? טמא. זו הסיבה שהברייתא, תנו רבנן, הצליחה לציין את מקום השדה, בגלל שהמאהיל בשדה נטמא. טוב, בינתיים הכל טוב. ואם העמיד בתוכה אוהל, נטמא כל מה שיש באוהל. טוב, בסדר? עכשיו, שסקפולרו, עכשיו. ושדה זו, מותר לזרוע בתוכה כל זרע. זרעים מותר, לא אילנות, זרעים. החיטה, השעורה, כן? לפי שאין שלושה זרעים מגיעים עד לקבר, זו שאלה שאתה שאלת, שמעת? מה הטעם שמותר לזרוע חיטה ושעורה? השורשים לא ירדו למטה עד הקבר.
אבל אין תונעים, אבל אין נוטעים בתוך האילני מאכל, מפני שהשורשים מגיעים עד למת. מובן? מכיוון שהשורשים מגיעים עד למת, אז בגלל זה הטומאה. כלומר, השורש נוגע במת, וכל העץ נטמע. מובן? זה החשש פה. כלומר, יש פה שני עניינים נפרדים. דבר ראשון, חכמים גזרו דרבנן, שכל המאהיל על שדה שנאבד בקבר, נטמע. בסדר. עכשיו אנחנו דנים בדין אילנות. אסור למטוע אילן בשדה שנאבד בקבר. לא בגלל הדין של אוהל, אלא בגלל שהשורש ייגע במת, ואם השורש נוגע במת, כל העץ נטמע. אבל מאותה סתם מותר למשל לנטוע חיטה או שעורה. מכיוון שהשורשים של החיטה והשעורה לא יולדים עד לקבר, אז זה מותר. אז עכשיו נקרא את התנובה ואתם תבינו. כל זה בשדה שעבד בקבר, בשדה שנחלש בקבר, מותר לחלוטין. הנה, אני קורא את הדין. אני חושב שאני אצא את זה פה. בית הפרס. בית הפרס הזה, כלומר שנחלש בקבר, מותר לנטוע בו כל נטע, לפי שהשורשים יורדים למטה משלושה. ולמטה משלושה בבית הפרס טהור, שהרי הקבר נפרס על פני השדה. עכשיו, זה מה שאמרתי מקודם. הלא, כשאתה מדבר על שדה שנחלש בקבר, זה לא כמו שדה שנאבד בקבר. בשדה שנאבד בקבר, הטומאה זה למטה. מובן? אז הטומאה זה למטה, אז אם האילן, נוטע שם האילן, השורשים יורדים למטה, יכולים לנגוע במת. בשדה שנחירש בקבר, הטומאה היא מלמעלה, רק שלושה טפחים. זה המקסימום. שם חוששים, מתחת לשלושה טפחים, אין שם המת. אז בשדה שנחירש בקבר, מותר לנטוע אילן. תגיד, אבל מת, המת זה למעלה, לא למטה. אבל שדה שנאבד בקבר, אסור, יש האמת שלמטה מובן, אז זה ההבדל. ומה עם חיטה וסורה? ודאי שמותר, זה בכלל, או. אבל הטומאה למעלה, שדה שנחרש. כן, אבל זה ספק של טומאה. מכיוון שזה ספק, אולי יש שם עצמות, אולי אין שם עצמות. הנה עכשיו אקריא לכם את הדין, אולי אני אמצא את זה. אולי. אוקיי, אוקיי, אני לא מוצא את זה כרגע. כי בדין הקודם לגבי... הנה, ככה, תשמע. בית הפרץ הזה מותר לנטוע בו כל נטע, לפי שהשורשים יורדים למטה משלושה. טוב, ולמטה משלושה בבית הפרץ טהור, שהרי הקבר נפרס על פני השרה. אוקיי. אבל אין זורים מתוכה אלא זרע הנקצר. זרע הנקצר מותר. ואם זרע ועקר, רק שנייה, טוב, זרע נקצר, כלומר שדה של תבועה, של חיטה, של שעורה, זה מותר. למה? מכיוון שאין בו, אין פה קבר. אתה חושש שמי יש עצם באדמה. זה לא כמו שדה שנאבד בקבר, שיש פה ממש קבר עכשיו, אבי אבות הטומאה, בשדה. בתוך, קבעו באיזה מקום. פה אתה חושש, אולי באיזה מקום יש עצם כשעורה. וזה ההבדל. אז בשדה שנאבד בקבר, המאהיל על גבי כל השדה נטמע. בשדה שנאבד בקבר, אסור לנטוע אילן בכל השדה. בשדה שנחלש בקבר, יש שתי קולות. דבר ראשון, אין פה טומאת אוהל. דבר שני, מותר לנטוע גם אילן וגם דבר הנקצר, זרע הנקצר. אוקיי. כן. טוב, אז עכשיו אנחנו יכולים להבין את התנון הבנה. אז התנון הבנה אומר כך, אם אתה רואה שם אילנות, בידוע שמה, שזה שדה, יש באילנות בידוע של נחש בקבר. למה? אם יש באילנות, איך שיש שם אילנות? עכשיו אתה רואה שם אילנות, אז אתה יודע, זה שדה שנחש בקבר. אם זה היה שדה שנאבד בקבר, לא היו נותנים שם אילנות. נכון? זה היה לפני. אז אילנות זה צעירות, עצים צעירים,
ורואים גם את החלישה שמה, כן? אז הוא יודע שזה דבר יחסית, אני אסיים recent. לאחרונה. לאחרונה, טוב. אז שוב פעם, אמר הפאפה, סליחה, אז אמר הפאפה, כי תניה ההיא, לא סיימתי את הברייתא, אני מתחיל בברייתא, והתניה, מסע שדה מסוינת, ואין ידעו מה טיבה, אתה לא יודע, זה שדה שנחלש או שדה שנאבה, אז אומרים ככה, יש באילנות, ידעו שנחלש בקבר, ראיה, יש באילנות, אין באילנות, ידעו שעבד בקבר, זו חזקה שכזאת, כן, כל החזקות, על הרוב, יש פעמים שהחזקה לא עובדת, תשובה לסמי, כן? רבי דה אומר, עד שיהיה שם זקן או תמיד, לפי שאין הכל בקיאים בדבר. עכשיו רק שנייה, אומרים, זה שאתה יכול לסמוך לחזקה של אם יש באילנות, אין באילנות, שזה חזקה, על הרוב ככה, זה בתנאי אחד. מה התנאי? שיש שם תמיד חכם בעיר, אם יש שם תמיד חכם בעיר, אז מה, האנשים יודעים את הדין? שאם זה שדה שנאבד בקבר, אסור לנטוע אילן, שדה שנאבד בקבר מותר לנטוע אילן, לא יודעים את הדין הזה. אם זה מקום שיש שם תמיד חכם, יודעים את הדין הזה, אז על זה אפשר לסמוך. מובן? זה הלכה למעשה אגב, גם על מה פוסק ככה. בכל אופן, קשה לנו, כשאנחנו אמרנו, ששדה שנחלש בקבר, לא צריכים ציון, ופה צריכים ציון. אז על הפאפה ייתן את התשובה. אמר הפאפה, כי תניה היא בשדה שעבד בקבר. זה היה בהתחלה שדה שעבד בקבר. ומכיוון שזה שדה שעבד בקבר, מטמאה באוהל. ומכיוון שמטמאה באוהל, דסיינוה, שמו שם סיון. מה קרה? אחר כך, האדם הזה אומר, יכול להיות שמישהו בא וחרש בשדה. עכשיו, אם מישהו חרש בשדה, כבר אין לדין של שדה שנאבד בקבר, היא הופכת משדה שנאבד בקבר לשדה שנחלש בקבר. מדינה שונה, אז הוא לא יודע. אז יש בה אילנות, וידוע שנחלש בה. אם אתה רואה שיש שבע של אילנות, פירושו יודע שחולשים בשדה. זאת אומרת שזה נהפך משדה שנאבד לשדה שנחלש. כלומר, אילו היה שדה שנחלש מלכתחילה, לא היו שמים שם סיון. אבל כל העניין הוא שבתחילה היה שדה שנאבד, ואחר כך הפך לשדה שנחלש. ראיה שזה הפך לשדה שנחלש, שיש שם אילנות, רואים, צעירים. אין באילנות, בידוע שעבד בקבר, שזה עדיין שדה שנאבד בקבר, והסטטוס שלה זה סטטוס חמור, ואפילו להיכנס זה אסור, שאם תיכנס אתה תאהיל על הטומאה והכל אסור. טוב, על זה שואלים שתי שאלות, ובזה אנחנו מסיימים את החלק הזה של הסוגיה. על כלומר, דברי רב פאפה שואלים שתי שאלות. כן. שאלה א' ושאלה ב', ובזה אנחנו מסיימים את הסוגיה. אומרים ככה. וניח חושדים אילנות מגבעי וכבל מגבר העיר, רק שנייה, אתה אומר שיש פה אילנות, ואתה אומר, למשל, יש חלישה באילנות. אז אתה אומר, הנה, ראה לדבר שזה כבר לא שדה שנאבד בקבר, כנראה שמישהו חרש ונהפך לשדה שנחלש בקבר. אז אומרים, אולי ככה, יכול להיות, אבל גם יכול להיות שהטעם שאתה רואה אילנות, זה שבכלל במקום של האילנות ידעו שלא שם הנקבר המת. כלומר, זה שדה שנאבד בקבר, ואיפה נאבד? לא במקום האילנות, האילנות זה מגבעה. וקבר בתוך, והקבר זה מבחוץ למקום האילנות. הקבר זה מבחוץ למקום האילנות. אז אומרים, לא צריכים לחוש לזה. כי דאמר עולה, בעומדים על הגבולים, החנמה בעומדים על הגבולים. אומרים שמיקום האילנות זה בגבול השדה. פירושו של דבר, אם אנחנו יודעים שזה שדה שנאבד בקבר, השדה שנאבד בה זה בתוך השדה, לא בגבולים של השדה. למה לא היו שמים את זה בגבולים? בגלל שהיו אנשי אורח עוברים בצדדים של השדה והיו מקפידים שלא יהיה יותר מדי קרוב למקום של עוברי אורח, אז היו שמים את זה מצד, ורואים שהעצים הם כאילו גבול לשדה, וגם פה ברענן לפעמים יש
שדות ויש גבולים כאלה של עצים. אתה עובר את הגבול של העצים ומהצד השני יש שדה. טוב, כמובן לא ברעננה אלא מבחוץ. עוד שאלה, ובזה אנחנו מסיימים. ודילמה טומאה מגבאה ואילנות מבראה ומסובכים, אז אומרים רק שנייה, יכול להיות גם כן שהטומאה זה בתוך השדה והאילנות הם מבחוץ לשדה, אלא שאומרים לא, מדובר פה שהאילנות הם לא עומדים בשורה אחת, אלא הם בצורה שלא עושים גבול לשדה, לא עושים גדל לשדה, אלא מסובכים בכל מיני צורות. ופיכך אי אפשר להסיק מכאן, אי אפשר להסיק לא לכאן ולא לכאן. אנחנו נחזור על שתי השאלות האלה בלי נדר בשבוע הבא, ואני קודם רוצה להגיד איזה משהו על פרשת השבוע. טוב.